מתחם פריחת הנרקסים הגדול בארץ לא נמצא בגולן, לא בכרמל או בהרי ירושלים, אלא בתל אביב, בשטח הירוק שתחום על ידי רמת אביב, נתיבי איילון, כביש החוף וכביש 5. הפריחה שם ממש בעיצומה, אבל הגישה לשטח בעייתית. בעת גשמים ובמשך 10 ימים אחריהם, השטח כולו בוצי או מוצף במים. הגישה בעייתית מאוד והשיטוט בתוכו בלתי אפשרי לחלוטין. במתחם הזה ייבנו אלפי יחידות דיור במסגרת תוכנית שכבר אושרה, והשמורה המדהימה הזו תיעלם. כמה חבל.